יעל נולדה ב-22 לאוגוסט 1980 בירושלים. וצמא הכי יפה בגן. בלידה עצמה, איך שיעל יצאה לאוויר העולם, פתאום אני רואה שזו בת. רואים שאין מה לדבר והיא הילדה הכי יפה. אני זוכרת, או אפשר להגיד זוכרת מתמונות, שהיא הייתה ילדה טלטלים בלונדינים ועיניים כחולות. היא שאלה אותי, בת 4, אבא, גם אני אתחתן כשאני אהיה גדולה? אז אני אמרתי לה, כן, ודאי שאת תתחתני, אבל ברור שכשאם את מתחתנת, אז כבר לא תהיי יותר עם אבא ויהיה לך בית משלה. אז היא פתחה זוג עיניים גדולות, כחולות כמו שיש לה. היא אמרה, ככה אז אני אף פעם לא אתחתן. יעל נולדה כילדת סנדוויץ' לשני אחיה, אמיר ונועם, שתמיד דאגו לה ושמרו עליה בדרכם המיוחדת. יעל היא האחות הטובה, היא ילדת סנדוויץ' שתמיד הייתה מקבלת מכות בתור ילדה קטנה ממני ומאמיר. ביטחון של יעל הוא לא רק אשמה. ביטחון של יעל הוא לפחות 60-40. לא? על השירה בספציפית? לא, באופן כללי. כן. למדו באותו בית ספר, והיא פחדה מאמיר שהיא לא תהיה מוכנה בזמן, כי אמיר היה נלחץ, שמא הוא יהיה אחר. ואז היא הייתה ישנה במקום בפיג'מה עם הבגדים, רק שהיא תצטרך רק לנעול נעליים. יעל סוחבת את החברים עוד מהגן. ילדי שכונת מעמד הפועלים הבינוני. היינו זוג, אחד הזוגות, שבועיים. היא נתנה לי את אינדיאנה ג'ונס, הוקלט, 1, 2 ו-3. ואז באמצע הרגשתי קצת חנוק, שאני לא יכול להתחייב. היה לי קשה. בכל זאת, כיתה ו', כל האופציות עומדות לפניך. אביחי נולד בבת ים ב-17 לנובמבר 1978. בגיל צעיר הלך עם אבא לכדורגל. אני אוהב שוקולד. המורה אנה בכיתה א' אמרה שעוד אף פעם לא היה לה תלמיד כל כך חכם כמו סוכריות ותות גינה. אני אוהבת ימי גם אביחי סוחב איתו חבר מהילדות. אני מכיר אותו מכיתה ו', היינו בכיתת מחוננים ביחד. כשבאנו לאספת הורים האחרונה, ליחידה של 5 יחידות פיזיקה, המורה הסתכל עליו בעיניים בוהות ושאל, אפשר לדעת מה שמך? אני חושב שהוא מאוד מבריק, הוא מאוד אינטליגנט, הוא מתעניין במלא דברים, הוא מאוד מצחיק אותי. בשנת 1998 התגייסה יעל לצבא ושירתה כמש"קית חינוך. לאחר מכן היא יצאה לקצונה ושירתה כקצינת חינוך מובחרת בהר גילה. הייתה את הגיוס כדבר מובן מאליו, בצורה מאוד טבעית, היא ידעה מה המסלול שלה, והיא הייתה מאוד שלמה עם מה שהיא הולכת לעשות. אביחי התגייס במרץ 1997, ובסוף מצא עצמו בקצינה יהודית בחיל התחזוקה. אחרי הלימודים הוא הלך לצבא, ואנחנו ליווינו אותו לכל מקום, מקורס לקורס, והיינו גאים בו מאוד. אחרי שכבר הייתי כאן והייתי שם. יעל השתחררה בשנת 2001 והמשיכה במסע התרומה לחברה. היא שימשה כמדריכה במכבייה ה-16 ולאחר מכן נסעה כשליחה למרכז הישראלי בקייב, וכמו כולם המשיכה לטיול בניו זילנד והמזרח. אצלה נתינה וזה גם לא בא מהשמיים, זה בא מהבית. מהאבא דרך אגב, נדמה לי, אבל לא משנה. אני ויעל ביחד השתחררנו שבוע לפני הזמן, ביקשנו שחרור שבוע לפני הזמן כדי ללכת ולהדריך במכביית הנוער, מכבייה 16. היינו בקייב שליחוניות, זה קטן שנסע לקייב. בכלל כל הטיול הזה היה מאוד מאוד מיוחד בעיניי. זילנד, תאילנד, ולאוס, האנשים שפגשנו. אבי לעומת זאת, אחרי הצבא החליט שיש צורך לשבת ולנוח. הוא החליט לחפש את עצמו ולקח קורסים באוניברסיטה הפתוחה כדי למצוא את יהודו. זה לא עזר. אבי אחרי הצבא באמת לא עשה כלום. הוא ישב שנה, זה לא טוב שההורים שלו שומעים את זה, הוא לא עשה כלום, כאילו היה... הוא ישב רגל על רגל
די נהנה מהחיים, אני חייב להגיד. לאחר שחזרה יעל ממסע הגדול בעולם, היא יצאה מבית הוריה, גרה עם שותפים, והתחילה והמשיכה את לימודי האקדמיה. ויעל הייתה לה תכונה אחת שהייתה עולה על אוטובוס. נניח היא נוסעת לאוניברסיטה, עולה על אוטובוס. יש מישהו חשוד שנראה לה באוטובוס? היא עולה באוטובוס. עולה על אוטובוס אחר. יש מישהו חשוד? היא יכולה להחליף 6 אוטובוסים בדרך לאוניברסיטה. לברנדל יש בקרים שהיא לא קמה כמו שצריך, שהיא קרה מכאבי ראש והיא יוצאת מהחדר עם פנים נפוחות ואומרת, יוני, עכשיו זה לא זמן טוב. יעל הייתה יוצאת פעם, לאליעזר, עד 2 בלילה. אבי, לאחר התלבטויות רבות, החליט ללמוד משפטים באוניברסיטה העברית. כיום הוא משמש כיועץ תקשורת בפירמה מובילה בארץ. כשיהיה גדול, יהיה נגר. בסוף, שלא מצא שום דבר שמתאים לו, למד כל ילד טוב משפטים בירושלים. פעם השתדלנו לצאת לשתות משהו, הוא היה מזמין מיץ חומניות. לפני כשנתיים הצטלבו דרכיהם של אבי ויעל. החלטתי שהגיע הזמן, שנכון יהיה לשדך בין אבי ויעל. חשבתי שזה יכול מאוד להתאים. דיברתי עם כל אחד בטלפון, התחלנו להריץ את זה, ואיכשהו זה לא יצא לפועל. לא יכול להוריד ממך את העיניים, מעינייך הנראות כתגליות. ואני זוכר שהוא אמר שיעל, הייתה שם יעל נורא חמודה, אני זוכר שהוא דיבר עליה אחרי שהוא הכיר אותה עוד פעם בחתונה. אני הבאתי לו את החולצה, שהוא לבש לדייט. התלבטנו לגבי החולצה הראויה. כי היום את יוצאת לדייט, נכון? יפה, אז אנחנו פה, רגע, אנחנו פה במגמת ייעוץ חולצתי. אופנה. אופנה, נכון. אז קודם כל, אוקיי. פה אנחנו רואים למעשה את החולצה השנייה, החולצה השחורה. לדעתי החולצה הזו פחות מוצלחת. רגע, בואי רגע. אני זוכרת שהם באו מחזיקים יד ביד. נכון, ראינו אותם. וככה. האמת היא שאת אבי אהבנו מהרגע הראשון שראינו אותו. ולא בגלל שהיינו משוחדים מיעל, פשוט אהבנו אותו נורא. ואמרנו, זה זוג מן השמיים. הוא הייתה מאוד מצוננת, היא באה עם אף על האדום ועם חיוך מקסים. איך שראינו אותה, את יעל, אנחנו התאהבנו בתקף. אני זוכר שפגשתי אותה פעם ראשונה, יעל מקסימה. יעל מקסימה, היא מותק. זה ממש, זה שניהם, זה נראה כאילו זה שני אנשים שעשו אותם בעבודת יד כזו. הרוגע, השמש שוקע. ואז הגיע הצעת הנישואין לה ייחלה יעל במשך שנים ארוכות. אז אני התקשרתי אליה, זה יום אחד. אמרתי לה שתשמעי, את חייבת להגיע, מקרה חירום, עצרו את אמיר, תגיעי כמה שיותר מהר, תבואי כל זמן ברצלונה. סיפר שזה היה בשדה התעופה, ליד כל העובדים המסרבלים הצהובים. כשהוא מכיר את יעל, אז הוא הפסיק להזיע כל פעם שדיברו על חתונות וילדים. מאחל שיהיה להם חיים טוטים ביחד. בסופו של דבר הכי חשוב זה אושר. זה הכל. ושהיום הזה הוא כמו שחלמתם שוב. תנו לילד שלכם, לבבל בוי הקטן, תנו לו קצת לראות אוויר. בכל זאת, אל תבודדו אותו לגמרי. תמשיכו להחזיק יד ביד. היי יעל ואבי, גם אני רציתי להגיד לכם מזל טוב, שיהיו לכם חיים מדהימים ביחד, שתהיו חברים אחד של השני, ואני שולחת לכם חיבוק ענק, אנרגיות מדהימות והרבה אהבה. מזל טוב. יעל ואבי, המון מזל טוב, באמת, אני ממש מתרגשת. לא להאמין שאני יושבת פה בלונדון ומצלמת לכם ברכה לחתונה. אני אוהבת את שניכם מאוד. מזל טוב!